כמה דגים יש לנו? מי תפס? כמה אתה תפסת? שלוש, אני אחד. רק אחד, אז תמשיכי לדוג. לא. כמה דגים תפסת, חבודי? שלוש. וכמה אתה הולך לאכול? אפס. אז למה תפסת אותם אם אתה לא אוכל אותם? זה צער בעלי חיים. זה צער בעלי חיים אם לא תאכל אותם. כמה תפס? היא תפסה אחד. היי, אני רוצה... בוא תראה, תרים את הרשת של הדגים, נראה כמה דגים יש לנו. תרים את הדגים שלנו. תרים, אני רוצה לראות כמה יש. מה זה, מתים?